כלב אחד שהיה מעט ביישן, מאוד רצה העלאה במשכורת. קורן דחה את זה עד שהוא אומר לאשתו, יום ראשון אני הולך לבקש העלאה במשכורת. אומרת לו אשתו, בהצלחה, מאמי, יהיה לך כל טוב. הוא הולך לעבודה, הוא מגיע לבוס, הוא חושש, אבל הוא מבקש העלאה, והוא זוכה להעלאה, הבוס נותן לו העלאה, הוא חוזר הביתה כולו שמח, הוא פותח את הדלת והוא רואה שאשתו מחכה לו במטבח עם ארוחת מלחים, נרות דולקים, סלט מדהים, ואומרת לו, מאמי, בבקשה, הוא יושב, הוא פותח מכתב, אומרת לו, אני ידעתי שאתה תקבל את ההעלאה במשכורת. אני גאה בך, כל הארוחה הזאת כדי להגיד לך שאני ממש ממש אוהבת אותך. הם אכלו ביחד ובשלב מסוים האישה הולכת למטבח להביא את הקינוח. איך שהיא הולכת למטבח, נופל מן המכתב נוסף. הוא לוקח את המכתב והוא פותח וירדות לו דמעות מהעיניים. הוא קורא במכתב שאשתו כותבת לו, יקירי, זה בכלל לא משנה שלא קיבלת את ההעלאה. אני יודע שאתה שווה הרבה יותר. כל הארוחה הזאת בשבילך, להראות לך כמה אני אוהבת אותך. יקיריי, כשהגבר הזה ראה את זה, הוא התחיל לבכות מסיבה מאוד פשוטה. כל אחד מאיתנו צריך מישהו שאוהב אותו כמו האישה הזאת. בלי תנאים. לא אם אנחנו הכי צדיקים בעולם, אז רק אז אוהבים אותנו, או שאנחנו רק מצליחים, אז אוהבים אותנו, או שאנחנו תמיד מספקים את הסחורה, אז ירצו אותנו. לאהוב בן אדם בלי שום, נקרא לזה, תנאים. אם היה לנו אחד בעולם, אפילו שכל העולם דוחה אותנו, היה אדם אחד שהיה מאמין בנו בלי תנאים, אוהב אותנו בלי תנאים, סומך עלינו בלי תנאים, היינו מגיעים מאוד רחוק בחיים. יקיריי, בלום אם אתם האדם הזה, תנו לאשתך, לבעלך, לילדים שלכם, את התחושה הזאת, אני מאמין בך, אני מאמינה בך, בלי שום תנאים. ואם אנחנו נעמוד אחד מאחורי השני, אנחנו נגיע לכל בחיים. העיקר לא להישבר בדרך. גם אם לא הכי הולך לנו, שבהצלחה.